כשהרמתי את הראש ראיתי את האגרופים של אח שלי עליי. אני חוויתי משהו שכל בעלי המקצוע אמרו, מספר שניות נגרם נזק במוח. אני כל יום שמניח תפילין, כל יום שאני אומר ברכת השחר, זה גורם לי הרגשה פנימית שאי אפשר להסביר אותה. זה משהו שונה, שאני כאילו מובן, אני המלך. אני שחר המלך. צופים יקרים, אנחנו הולכים לפגוש יהודי ש-53 שנה לא הניח תפילין. לא תאמינו מה גרם לו ביום בהיר להתחיל להניח תפילין אחרי 53 שנה. בואו הצטרפו אלינו לסיפור המרתק והמצמרר. שמי איתן שבילי, החברים שלי מכנים אותי שחר איש העולם הגדול, ואני מוסיף לעצמי שחר המלך, כי אני המלך של המלכים. הוא למעלה, מעליי. יש רק אחד כמוני בכל המדינה. עבדתי במשך 30 שנה בבניין. ויום אחד קרה מקרה וחוויתי איזו חוויה טראומטית וקו שבר בחיים שלי. כל החיים שלי השתנו מקצה לקצה ביום אחד. כרגע אני איש עסקים. שזה גרם לך בעצם להפסיק? גרם לי להפסיק את הכל, גרם לי... אני לא רוצה להיכנס כל כך לזה, אבל אם אתה רוצה שאני אכנס, אני אגיד לך כמה מילים על זה. אתה רוצה לשמוע? אני מאוד אשמח. הלוויה של אבא שלי, אני הגעתי להלוויה ואח שלי תקף אותי. אני התכופפתי להניח כיפה ושמתי את הסיכה, שהרמתי את הראש, ראיתי את האגרופים של אח שלי עליי, עם השיניים חשופות, להשתלט על ירושה וכל מיני דברים כאלה, ונגרם לי נזק במוח כמה שניות. אני מוכר בביטוח לאומי פוסט-טראומטי, והיום השליחות שלי, אני מטפל בעצמי בשיטה ייחודית בעולם. אני עטפתי את עצמי עם בלון, הבלון זה התכשיטים, יש לי את האפשרויות. היום הבלון הזה מגן עליי. לפני חצי שנה, השכן שלי אמר לי, איתן, בוא, יש פה רב פרטוש, שעושה שיעורי תורה. בוא פעם בשבוע, נלך לזה, אני רוצה לקחת אותך איתי. ויאמר לזכותו שהוא, בגלל השיעורים שנגעו לליבי, אני המשכתי לבוא כל שבוע. הרגשתי הרגשה שאתה לא, אי אפשר להסביר אותה בכלל. אתה בטח זוכר את הרגע הזה, שבו החלטת, שאתה אומר לרב, אני רוצה להניח תפילין. מה עבר לך רק בראש באותם רגעים שאתה אומר, זהו, אני רוצה תפילין. עבר לי דבר אחד. אני מרגיש צורך פנימי לעשות משהו שאני 53 שנה לא עשיתי, להניח תפילין. אתה יודע, הוא בירך אותי הרב פה. כשאתה מדבר על זה, רואים את הברק בעיניים. זה משהו מטורף. אני אומר לך, אני מניח כל יום תפילין, ואני אומר, אלוהים, אהב אותי שנתקלתי ובאתי, והשכן שלי הביא אותי לכבוד הרב פרטוש. אני כל יום, כל שבוע רוצה לבוא לפה, אתם לא מבינים איזה אווירה פה יש בפנים. אווירה מחשמלת. אלוהים מסתכל, ואני רוצה להניח תפילין. אבל אני לא רוצה להניח סתם תפילין. אני רוצה שכבוד הרב ילמד אותי כל מילה ומילה. וכבוד הרב ישב איתי פה 3 שעות, לימד אותי ברכת השחר, לימד אותי כל מילה ומילה, תפילין, הכל מהכל. וכבוד הרב שאל אותי בדרשה שאמרתי, מה המסר שלך? אמרתי, דבר אחד, אף פעם לא מאוחר. אף פעם לא מאוחר, זה המסר שלי. ומאותו יום כבר שבועיים, אני מניח תפילין כל בוקר, אבל בבוקר, כשאני קם, קניתי נטלת, בחיים שלי לא חלמתי שאני אקנה נטלת. נטלה כזה, אני שואל את הידיים שלי מכל הכיוונים, אני ברכת השחר מכל הלב, אני יושב למטה, אצלי בבית, סוגר את כל הדלתות, עכשיו שאני קורא, אני קורא בקול רם, רוצה לשמוע מה שאני אומר. בהתחלה הייתי מגמגם קצת, היום אני כמו מטוס בתפילין. אני קורא הכל בצורה מושלמת. איזה קטע אתה הכי אוהב בתפילין? אני אוהב את הכל. הכל אני אוהב, כל מה שאני קורא אני מבין, כי הוא ילמד אותי 3 שעות. ואני אגיד לך עוד משהו, בחצי שנה הזאת, אני אדם אחר. כשאדם מניח תפילין בבוקר, והוא יוצא למלאכתו, יוצא לעולם הגדול, יש עליו שמירה גם עליונה וגם תחתונה.
והתפילין עלינו, כמו שכתוב, שזה בעצם כנגד התפילין שורש כנגד המחשבו, כנגד הנשמה שהיא במוח, והלב, שזה התאוות של האדם, שהתפילין של היד הם משמרות את הרצונות הזרים שיש לאדם לעשות דברים שהם לא רצוני שנתברך, אז התפילין של יד משמרים את הרצון הרע, שיהיה רצון חיובי, לעשות רצוני שנתברך, והתפילין של ראש ממקדות האדם למחשבות טובות, משהו שאמר, תמיד לחשוב, טוב. ועוד משהו, שאני מנשק את התפילין, את הראש ואת היד, זה פשוט מאוד גורם משהו מיוחד בגוף. אין אפשר להסביר את זה בכלל. אני בן אדם יחיד ומיוחד. אין שתיים שרשור בישראל, רק אחד.